הלו. שלום. אני מדבר עם טכנאי? נכון. תקשיב, אני שיחקתי במייפל ואז הברוגים לקחו לי את המחשב. מה? אתה יכול לעזור לי עם המחשב? נרצתי המחשב ואני משחק במייפל. הבלרוגים לקחו אותו. מי לקח אותו? אמא, הבלרוגים. מי לקח אותו? בלרוג. מה פה לקחה את המחשב? הוא בא אליי עם הרגליים ולקח את המחשב. אני הייתי קופץ עליהם מהחלון. אתה יכול לעזור לי? אתה יכול לעזור לי? בטח, תפתח את החלון. כן. תפתח חזק את כל החלון. אני נפל!